שיר לחג השבועות כתבה ריקי זקן, ונשמח על כל הטוב. חג לבן הגיע אל הגן, שושנה פתחה עלי כותרת נוצצים, ציפורים על העצים. שמש במרום שולחת חיוכים, באנו אל הגן עם פרצופים שמחים. נברך הרקפות, נברך החרציות, נברך על הפירות בחג השבועות. ארצנו ירוקה פורחת, ארצנו משובחת. נשמח על כל הטוב, ונשמח מכל הלב, בחג השבועות, זה אל זו, נתקרב. ונשיר שיר הלל לארץ ישראל. ארץ ישראל, ואין לי אחרת, ארץ ישראל שלי, המבורכת. Thank you.